כבר יותר מ-24 שעות מאושפזת בלסם בת ה-10 בבית החולים סורוקה, סובלת משברים בכל חלקי גופה. אמרו לי שמישהי בגע וברח, שהיא הייתה עוברת את המעבר חצייה. התקשרו אליי, אמרו לי שהיא בסדר, היא לא איבדה הכרה. קיבלתי אותה עם פנים מלאות דם. זה קרה אתמול קצת אחרי 8:30 בבוקר, וכשרואים את התמונות האלה לא ברור איך היא בכלל יצאה מזה בחיים. בלסם אלבשיש רק ביקשה לחצות את הכביש בדרך לבית הספר, אז מגיע הנהג הזה, פוגע בה בעוצמה כשהיא על מעבר החצייה, מותיר אותה שרועה על הקרקע ונמלט מהמקום. ואני תמיד מקפידה שיעברו מעבר חצייה, שלא יהיה איזשהו רכב שיבגעו מזה. בתוך מעבר חצייה זה... הזוי. בלסם פונתה ממהירות לבית החולים סורוקה, אז התרחש הסיפור הלא יאמן הזה. בבית החולים התקבל דיווח על אמבולנס שעושה את דרכו מרעת עם ילדה פצועה בינוני. אמא שלה שעובדת במקום הבינה שמדובר בביתה שלה. וחיכיתי לה בלחץ בבית, במיון. חיכיתי עד שאני אראה אותה. לא אמנתי לכל השיחות שקיבלתי. מה אני אגיד לך? אי אפשר לתאר מה שקרה. בתוך זמן קצר הצליחו שוטרי תחנת רעת להגיע לנהג, צעיר בן 24 תושב העיר, שנמלט לאחר ששדד עסק ופגע כך בבלסם, ואם זה לא מספיק, מעולם לא היה לו רישיון נהיגה. היום הוא ערך מעצרו. אין לי מילים לתאר, אבל מקווה שיונש כמו שצריך. כל אחד שחושב לפגוע ולעשות דברים לא נכונים, שידע מה העונש שלו, שלא ייכנס ואחרי 5 ימים זה יוצא כאילו שהוא לא עשה כלום. לבלסם עוד מחכה תהליך שיקום ארוך וגם עבודה על החיוך המקסים שלה שנהרס, אבל כבר עכשיו תסעם אמא שלה, לא יודעת איך תוכל לשלוח אותה שוב לבד לבית הספר. זה לא פשוט, זה פוגע דווקא את החיוך שלה אחרי מה שקרה לה. זה פוגע בחיוך, מקווה שזה... בהקדם היא טופל פג יפה והיא תחזור לחייך. סח בלסם? תרג'ע תדחקי?